אני נמצא כרגע בחפירת רשות העתיקות בדרך חולי הרגל בגן הלאומי סובב חומות ירושלים שבעיר דוד. אני נמצא כרגע ברחבה גדולה שנחשפה לאחרונה בחפירה הנוכחית. רחבה זו אנו מפרשים אותה כמעין רחבת העיר, רחבת השוק של ימי הבית השני. בעצם אפשר להגביל את רחבה זו לשוק מחנה יהודה של ימינו. ברחבה זו התקיימו פעולות מסחר, מכירה, סחר של אוכל, שתייה. כל תנועת עולי הרגל של ימי הבית השני שהגיעו לירושלים ורצו להגיע אל בית המקדש, בעצם עולי הרגל עוברים ברחבה זו. אני מחזיק בידי ממצא נדיר שנתגלה במהלך החפירה ממש לאחרונה, שולחן מאבן אשר שימש ככל הנראה את האגרונומוס, את מנהל השוק בשלהי ימי הבית השני, לצורך מתן נפחים מדויקים לסוחרי השוק. בעצם השולחן מורכב בחלקו העליון מחלל, אותו אפשר לראות פה, אליו היו שופכים נוזלים כדי למדוד את נפחם המדויק. בתחתיתו של השולחן ניתן לראות נקב, שאותו היו סותמים בזמן בדיקת הנפח, ולאחר שהיו ממלאים את החלל, היו שופכים את תחולתו לתוך כלי מדידה שהיה קיים אצל כל סוחר וסוחר בשוק. כל סוחר היה לוקח את הכלי הזה עם הנפח המדויק לחנותו, וכך הוא היה משתמש בנפח המדויק כדי למכור את סחורתו לעוברים והשבים. מדובר בעצם בממצא ארכיאולוגי נדיר, שכמותו נמצאו עוד שניים בירושלים. אחד בחפירות הרובע היהודי בעיר העתיקה בשנות ה-70 על ידי נחמן אביגד, והשני בחפירות שועפאט שמצפון לירושלים על ידי רחל בר נתן. עיר דוד, כאן הכל התחיל.